היי. טוב, אז יש לנו היום את רוי פוקס מברקלי, הוא עושה פוסט דוקטורט בברקלי, הוא עשה את הדוקטורט אצל נפתלי תשבי בירושלים, הוא ידבר איתנו כאן על היררכיה, limitation learning of robot skills and control programs. תודה, רוי. תודה, כן, זה לא באמת עובד בעברית, נכון? לפחות את המושגים, תסלחו לי שאני עובר לאנגלית. אוקיי, אז שלום כולם, תודה שהזמנתם אותי לפה, אני שמח להיות פה. אני הולך לספר לכם על כמה דברים שעשיתי ככה בשנה, שנתיים האחרונות בברקלי עם שני מנחים ועוד כמה סטודנטים שאני אציג בסוף, אבל אני אגיד רק את השמות, קן גולדברג, מעבדה לרובוטיקה, ויון סטויקה, הרייז לאב, מעבדה לסיסטם למשין לרנינג. ואתם תראו שכמה שאני קצת תיאורטיקן ברקע שלי, הדברים הם מאוד מוכוונים לאפליקציות האלה, גם לרובוטיקה וגם למה שנקרא פרוגרם סינתסיס. ובואו נתחיל בככה לתת קצת קונטקסט של איזה מין משימות רובוטיות אנחנו מדברים עליהן, או משימות בכלל. אז אנחנו מדברים, הנה לדוגמה משימה שרצנו, זה בקר קונטרולר שלמדנו על הרובוט הזה שנקרא HSR, Human Support Robot של טויוטה. משימה חביבה, שימו לב שהיא מאוד מאוד ארוכה יחסית למשימות שבדרך כלל לומדים בעזרת רובוט לרנינג. זאת אומרת, זה לא משימה של כמה שניות, זה משימה של כמה דקות, זה רץ פה פי שמונה מהר. והמשימה שלנו, המשימה של הרובוט זה לסדר, כמו שאתם רואים, את הכלים האלה על השולחן. המשימה שלנו זה למצוא בקר שיודע לבצע את זה. זאת אומרת, בצורה אוטונומית, יודע לשלוח סדרה של פקודות ל-API של הרובוט. יש לו שש פעולות בסיסיות, להזיז את הזרוע, להזיז את הבסיס וכן הלאה, כולל שהפעולות האלה מקבלות ארגומנט רציף, זוויות של המפרקים וכן הלאה. ואנחנו צריכים לתת את הסדרה של הפקודות האלה ל-API של הרובוט בשביל לבצע את המשימה. עכשיו אנחנו צריכים לכתוב בקר שעושה את זה. והשאלה היא איך עושים את זה. אז יכולנו לחשוב אולי לעשות את זה ידנית. רובוטיקה קלאסית, הרבה פעמים לפחות את המבנה הכללי של הבקרה מוצאים אותו בצורה ידנית. אז הנה סכמה של איך יכולה לראות תוכנית בקרה כזאת. כאן אתם רואים את בעצם ה-core graph של הפרוצדורות, חלוקה של לפרוצדורות של התוכנה שיכולנו לכתוב, ואיזה פרוצדורה יכלה לקרוא לאיזה פרוצדורה אחרת. אז להזיז את כל הכלים, צריך להזיז כלי אחד בלופ, ובין כלי לכלי לזוז חזרה הביתה. להזיז כלי זה להרים אותו ולהניח אותו, וכן הלאה, מבנה מאוד לוגי והגיוני. ועכשיו יכולנו לדמיין שאנחנו מנסים לתכנת את הסקילס האלה, או הפרוצדורות האלה, אחת-אחת, שכל אחת קוראת לסאב פרוצדורות שהיא יכולה לקרוא להן, בהקשרים הנכונים, כשהיא רואה את הסטייט הנכון, וחלקם מאוד פשוטים, נכון? יש פה לופ, יש פה קריאה סדרתית לסאב פרוצדורות, חלקם פתאום אנחנו מגלים שהם מאוד מסובכים. יש כאלה שתלויים ב-observation, שהוא ב-vision למעשה, פיצ'רים מאוד מממד גבוה, חלקם פולטים פיצ'רים שמממד יחסית גבוה, או כאלה שקשה למצוא באמת את כלל הבקרה, אם זה להמיר למשל פיקסל מה-vision, להמיר אותו למיקום פיזי שאנחנו צריכים להזיז את הבסיס של הרובוט. זה משהו שהיה קשה למצוא את כלל הבקרה בצורה ידנית. אולי אפשר לדבר על ניסוי וטעייה, אבל מה זה ניסוי וטעייה? ניסוי וטעייה זה אומר שאנחנו עכשיו, המכונה לומדת, נכון? אנחנו עכשיו עושים ניסויים אמפיריים, מאבדים איכשהו את הדבר הזה. זה לא doesn't scale, אנחנו רוצים למצוא, ללמוד כלל בקרה. נכון? אנחנו רוצים בעצם שהרובוט בעצמו יעשה את הניסויים האלה, או אולי אנחנו נעשה בשבילו, אבל הוא יראה את הניסויים ובעצמו ילמד
איך לבצע את הבקרה נכון. וכשאנחנו מדברים על למידה, אז אנחנו צריכים לדבר בעצם על שני חלקים. אנחנו צריכים לדבר גם על ה-teacher, על המורה, וגם על הלומד. ובעצם יש להם איזה פרוטוקול ביניהם. כן? הם צריכים לתקשר ביניהם דאטה, והדאטה הזה צריך להיות בפורמט מסוים, שה-teacher יודע לכתוב, וה-learner יודע לקרוא ולחלץ משם בעצם מידע וללמוד את המודל, את הקונטרולר שלו. ואפשר לדבר על כל מיני פורמטים. יש, כאן צידרתי אותם על ציר, אבל יש כל מיני דברים, הם לא דווקא על ציר חד-ממדי, אבל בגדול אפשר למען אותם לפי היבט אחד שלהם, זה עד כמה הסיגנל של, שהטיצ'ר נותן ללרנר, עד כמה הוא חזק, עד כמה הוא עשיר ומורכב. אז בקצה אחד של הסקאלה יש לנו סיגנלים מאוד מאוד חלשים, למשל, פשוט reward, זאת אומרת, אפשר לדמיין שאני נותן לרובוט לבצע את כל המשימה, את כל האפיזודה, ורק בסוף אומר לו, הצלחת או לא הצלחת. ביט אחד שמגיע רק בסוף, סיגנל מאוד מאוד חלש. יכולתי לתת לו גם בכל צעד, על כל פקודה, איזשהו סיגנל נומרי, אם הוא בכיוון חם-קר. עדיין סיגנל די חלש, סיגנל יותר חזק, וזה הולך ונהיה יותר חזק. יכולתי להדגים לו את הקונטרול הנכון בכל צעד, ויכולתי גם להדגים לו משהו מעבר. זאת אומרת, יכולתי לקחת את ההדגמה ועל גביה לבצע איזושהי אנוטציה של איזשהו מידע נוסף שנותן לו רמז על המבנה הפנימי. וראינו דוגמה למבנה פנימי בשקף הקודם, ואם אני יכול לרמוז לו את זה, זה בעצם סיגנל מאוד חזק וזה יכול מאוד להוריד את מספר ההדגמות שאנחנו צריכים. וברובוטיקה זה מאוד חשוב, כי זמן הדגמה זה זמן יקר. אז זה פחות או יותר הדבר הראשון שאנחנו רוצים להוריד, זה את זמן ההדגמה, אפילו אם אנחנו צריכים לעבוד קצת יותר קשה פר הדגמה. אז בהרצאה הזאת אנחנו נדבר בעצם על שני סוגי הדאטה הזה, הסופרוויז'ן הזה. אנחנו נדבר, וכפועל יוצא מזה אנחנו נדבר על מה שנקרא imitation learning, שזה אומר ללמוד מהדגמות, ולא על reinforcement learning, שזה ללמוד מסיגנלים יותר חלשים. אנחנו נדבר על שלושה אלגוריתמים ל-imitation learning, נקראים behavior cloning, ושני אלגוריתמים של inference, exact ו-variational. והתוצר של ה-imitation learning זה מודל, זה בעצם קונטרולר, ואנחנו נתמקד בקונטרולר שהוא בעל המבנה ההיררכי שקצת ראינו מקודם, ואני עוד מעט אגדיר יותר בדיוק. וספציפית שני סוגים של מודלים היררכיים. אחד זה מודל פופולרי, שאם אתם קצת מכירים קונטרול היררכי, אז ודאי שמעתם עליו, נקרא Options Framework, אני מיד אגדיר אותו יותר פורמלית. ואחד, מודל חדש שאנחנו מציעים, שנקרא PHP. ננסה לתת לו מוטיבציה בהמשך. אז זה ככה מתווה את ה-outline של מה אנחנו נדבר. אם נספיק, הזמן קצר, אני חושב מדי, אבל אם נספיק, אז נדבר על שני מודלים של קונטרול היררכי, שלושה אלגוריתמים של imitation learning היררכי, ובסוף, אני מקווה שיהיה זמן, נדבר קצת על מולטיטאסק, על למידה של כמה טאסקים ביחד. אז נתחיל. אז באמת, בואו נתחיל ככה מהסטינג הכללי של imitation learning, למידה מדוגמאות, לפעמים נקרא learning from demonstrations, יש ניואנס הבדל בין שני הדברים, אבל סך הכל אותו דבר. אז אנחנו מדברים על סביבה שהיא פתוחה, בהיבט שהיא ניתנת לבקרה וניתנת לצפייה, observable, ואנחנו רוצים לתכנן את האג'נט שנמצא באינטראקציה עם הסביבה הזאת, מקבל את הקלט של האובזרבציות ומוציא את הפלט של האקשן, של הבקרה. ובאופן כללי נדמיין שהוא סטוכסטי, זאת אומרת יש התפלגות של האקשן בהינתן האובזרוויישן. כאן מהנוטציה הורדתי כל סטייט פנימי שעשוי להיות לאג'נט הזה, זה נוטציה די מקובלת, אבל תדמיינו שיכול להיות לו סטייט פנימי, ולמעשה אנחנו נרצה שיהיה לו סטייט פנימי ונדבר על זה במפורש בהמשך. אבל ככה בשביל הנוטציה נרשום את זה ככה, והסוכן הזה יחד עם הסביבה משרה התפלגות על אפיזודות שבהן מריצים את הסוכן, נותנים לו להיות באינטראקציה עם הסביבה,
ממצב התחלתי שגורם לאובזרבציה מסוימת והפעולה שבאה בעקבותיו, עד איזשהו פעולה סופית, ואנחנו נדמיין שהאפיזודות שלנו נגמרות כאשר הרובוט מחליט שהוא סיים. אוקיי, אז הרובוט גם צריך לזהות מתי הוא הצליח או נכשל בצורה בלתי הפיכה וצריך להגיד שהוא מסיים. אז יש לנו את ההתפלגות הזאת, עכשיו נדמיין שיש לנו איזשהו מורה שיש לו איזשהו פוליסי משל עצמו, כלל בקרה משל עצמו, והוא מדגים את הכלל הזה פשוט על ידי התנהגות מול הסביבה, ומייצר אוסף של הדגמות שנקרא לו D. ועכשיו גישה יחסית סטנדרטית ופשוטה לאיך ללמוד בעצם מתוך הדאטה הזה, זה לנסות למקסם את ה-log likelihood של הדאטה בפוליסי של הסוכן, אוקיי? תחת ההתפלגות הזאת שהוא משרה. סליחה, אבל צריך להגיד שהכלל הזה הוא בא מאיזשהו סט היפותזות, כן, כמו בלרנינג כללי, אבל איזשהו סט של מודלים אפשריים, איזושהי ארכיטקטורה, ואנחנו צריכים להגדיר מהי, וכדאי להגדיר אותה בצורה שתעזור לנו ללמוד. אנחנו בהמשך נראה למה אנחנו כל כך אוהבים את הגישה ההיררכית הזאת. אחת הגישות הפופולריות זה מה שנקרא Options Framework, מהמאמר המפורסם הזה של סאטון פריקאפ וסינג. וזה נראה ככה, יש לנו נאמר סט סופי של אופציות, H1 עד HK, כל אופציה היא בעצם קונטרולר קטן לזמן קצר שעומד בפני עצמו במנותק מאחרים. וכשאני אומר זמן קצר, הסיבה שהוא לזמן קצר זה שחלק מהאקשנס שהוא יכול לפלוט, יש אחד מיוחד שהוא termination, שאומר שהאופשן הזה מסיים ומחזיר בעצם את הבקרה למי שקרא לו. כן, יש איזה meta level controller, שהוא בוחר את האופשן שעכשיו אקטיבי, בעצם מעביר לו את השליטה, אומר תבצע את המשימה שאתה אומנת לבצע, והאופשן הזה מבצע את המשימה עד שהוא מגלה שהוא כבר הגיע לסטייט שבו הוא כבר לא טוב. בין אם הוא הצליח וסיים או נכשל, אבל הוא אומר, אני כבר פה לא מסוגל לעבוד, באתי לעזרת חבר, בואו תביאו לי אופשן אחר, שכן, חוזר ל-high level שאומר, תביא לי אופשן אחר שאולי יודע לפעול בסטייט הזה, אוקיי? אז כל אופשן מחליט על הסיום של עצמו. זה בעצם הלב של הפרמורק הזה. סליחה, אני קצת לא יודע מה הרקע פה של אנשים. כמה שמעו על האופשנס פרמורק בעבר? די הרבה, מעולה. אוקיי, מצוין. אז נמשיך, אבל רק אז בקצרה בשביל... מעניין, לא יודע שזה יעשה רעש, אבל אוקיי. יש פה את השחקן טניס המפורסם הזה. שנותן שני סוגים של מכות, forehand ו-backhand, וזה שתי מכות מסוגים מאוד שונים, כן? אז אפשר לדמיין שהגיוני לפרק את הקונטרול שלו לשתי רמות, אחת שבה הוא מחליט אם לתת forehand או backhand, והשנייה שבה הוא באמת נותן את המכה, אוקיי? אז אולי נריץ את זה שוב. הגלגל שיניים הזה אומר איפה נמצאת הבקרה בעצם. נמצאת באופשן עד שהוא אומר שהוא מסיים, ואז בוחרים אופשן אחר. אוקיי? מצוין. אז למה בעצם להסתכל על לטרוח עם כל הדבר הזה? למה להסתכל על המבנה הזה? יש טרנד מאוד חזק, אולי כבר בין כמה שנים, אולי כבר עברנו את הגל הזה, של להסתכל על קונטרולרים שהם end-to-end ואופטימיזציות שהם end-to-end על הבקרה. ובעצם הדבר הזה הוא בכיוון אחר, הוא יוצא נגד זה, והשאלה היא למה. אז יש הרבה סיבות, אבל בואו נדגיש ככה שלוש מרכזיות. אחת זה שיש סיבה להאמין שהמבנה הזה של ההיררכיה, אם הוא באמת נכון, אם הוא תופס משהו אמיתי בבעיה, הוא יכול מאוד מאוד להוריד את כמות הדאטה שאנחנו צריכים. כלומר, זה שהוא inductive bias כזה חזק, שיכול להוריד את כמות הדאטה שצריך. להיות יותר יעיל בדאטה. והסיבה היא שתחשבו על שחקן הטניס, אם אני מקלסטר ביחד את כל הפורנדים שלו ומקלסטר ביחד את כל הבקנדים שלו, אני מקבל שני קלסטרים שהם הרבה יותר הומוגנים ונקיים מאשר כל הדאטה ביחד. ולכן אפשר לדמיין שאני יכול ללמוד כל אחד בנפרד
בצורה יותר פשוטה, עם פחות פרמטרים ולכן אולי עם פחות דאטה. סיבה שנייה זה שעל ידי הפירוק הזה אנחנו יכולים לקוות שאנחנו מכלילים לטסקים חדשים או לסטייטים חדשים שלא ראינו בעבר, כן? מאחר שכל חלק של הפוליסי שלי בנפרד, אפשר יותר להאמין שהוא יהיה רלוונטי לטסק חדש מאשר אם אני חייב לקחת את הכל ביחד. אנחנו נגיד עוד על זה בהמשך, אם יהיה זמן. וסיבה שלישית, שזה מין מילה כזאת שנזרקת המון לאוויר, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה היא אומרת, שנקראת interpretability, שזה אומר שאם יש איזה אדם, human במערכת, אנחנו יכולים לתקשר איתו בשפה שלו, בקוגניציה שהוא מבין. אין לנו הגדרה מדויקת של מה זה הדבר הזה אומר, אבל אפשר להאמין שאם אנחנו עושים פה איזשהו ייצוג סימבולי של הפוליסי שלנו, מפרקים אותו לחלקים דיסקרטיים, שאפשר לתת להם שמות, אפשר לתת להם שפה, אז יש תקווה אולי לתקשר מה הפוליסי הזה עושה שלמדנו, מאשר אם זה איזה בלק בוקס כזה. אנחנו נראה דוגמה על זה בהמשך. אז עכשיו שאנחנו, יש לנו מוטיבציה להסתכל על היררכיה, אז בואו נשאל מה התפקיד של המורה בסיפור הזה, של הטיצ'ר. אז התפקיד שלו, כמו שאמרנו קודם, יכול להיות יותר מרכזי או פחות מרכזי. אנחנו דיברנו עד עכשיו על היררכיה אצל הלומד, אבל יכולה להיות היררכיה גם אצל המורה. ואם יש, זה אחלה סיגנל שאפשר להשתמש בו בשביל ללמד יותר בקלות את הלומד. ואז נשאלת השאלה, האם אנחנו באמת יכולים לקבל את הסיגנל הזה מהמורה? זה תלוי באפליקציה, זה תלוי עד כמה ה-UI שלנו מאפשר את הדבר הזה. אבל באופן כללי, ההדגמות שלנו יכולות להיות עם הנוטציה של המבנה הפנימי של המורה, ואולי בתקווה זה איזה מבנה היררכי שאפשר להשתמש בו, או לא. ואז אפשר לדמיין שאולי יש איזה מבנה חבוי היררכי שאנחנו לא רואים בהדגמות. בכל אופן, ניתן לו שם למבנה הזה, נקרא לו Z, זה הסדרה של האופציות שהיו אקטיביות בכל זמן. וככה שהרעיון הוא שיהיו הרבה אינדקסים עוקבים שבהם H לא השתנה. אבל לפעמים הוא כן משתנה. אוקיי, אז זה ככה הפריימורק שאנחנו מסתכלים עליו. ועכשיו בואו נסתכל באמת על המקרה שבו אנחנו לא רואים את המבנה של המורה בהדגמות. אז אנחנו צריכים להסיק אותו, כן? אנחנו צריכים לעשות inference. ואולי נגיד מילה למה אנחנו צריכים להסיק אותו, כי אם אני עכשיו כן רוצה ללמד agent שהוא היררכי, אני צריך לדעת מתי כל אופציה שלה הייתה אקטיבית בהדגמה כדי לאמן אותה. אני צריך לדעת מתי הוא עשה forehand, מתי הוא עשה backhand, כדי שאני אוכל לאמן את האופציה הרלוונטית מההדגמה. אז אני חייב לעשות איזשהו סוג של inference. אני יכול לעשות את זה בצורה נאיבית. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות איזו שיטת גרדיאנט על פני ה-log likelihood שהאג'נט הלומד שלי נותן לדאטה, אני יכול להשלים את המבנה החסר, את המבנה החבוי, פשוט לעבור על כל האפשרויות. הבעיה כמובן שמספר אקספוננציאלי של אפשרויות, אקספוננציאלי באורך ההדגמה, ואם יש לנו היררכיה שהיא גם עמוקה במספר רמות, אז אקספוננציאלי גם במספר רמות של היררכיה. אז נעשה טריק, אוקיי? הטריק הזה הוא לא מאוד חדש, למרות שבקונטקסט של דינמיקה לא הסתכלו עליו קודם. אנחנו יכולים לעשות שתי מניפולציות טריקיות שנקראות score function trick או reinforce trick, מי שמכיר. להפעיל את זה פעמיים ולהגיע לביטוי מדויק עבור הגרדיאנט של ה-log likelihood, שבו מופיע לנו הקונטרולר שלנו עם המבנה החבוי, שאותו אנחנו משלימים מאותו קונטרולר עצמו. זה הפוסטריור של אותו קונטרולר על המבנה החבוי בהינתן ההדגמה שאנחנו רואים, אבל זה מחוץ לגרדיאנט. כן, הבעיה המרכזית, אם לוקחים את הגרדיאנט, זה שהדבר הזה מופיע בתוך הגרדיאנט, כאן מופיע מחוץ לגרדיאנט. אז כל מה שאנחנו צריכים בשביל לחשב עכשיו את הגרדיאנט בצורה מדויקת, זה אפשרות לחשב את ההתפלגות פוסטריור של
מבנה החבוי בהינתן ההדגמה שאנחנו רואים, ואת זה אפשר לעשות כמו שאנחנו מכירים מ-EM, מ-Expectation Maximization, רק שכאן אנחנו לא יכולים לעשות Maximization על פני הפרמטר שלנו, הוא הולך להיות רשת נוירונים או כל מודל דיפרנציאבילי אחר, אבל לזה מה שקוראים היום רשת נוירונים, אנחנו לא יכולים לעשות Maximization, אנחנו כן יכולים לעשות גרדיאנט, וזה בדיוק מה שאנחנו נעשה. אז בצד E, בדיוק כמו ב-EM, אנחנו חושב את הפוסטריור, על ידי forward, backward, באום וולש, מי שמכיר, כולם מכירים. ועכשיו שיש לנו איזה ייצוג של הפוסטריור הזה, הוא מתפרק ולכן אנחנו יכולים לייצג אותו, ואז אנחנו יכולים לקחת את התוחלת הזאת ולעשות צעד גרדיאנט בדיוק. אפשר לחשוב על הצעד גרדיאנט הזה כ-imitation learning של ה... אופשן, ברגע שזיהינו איפה הוא, אבל צריך לזהות קודם איפה הוא. אז מה שבאמת אפקטיבית אנחנו עושים, אנחנו לוקחים את ההדגמה שאין בה אנוטציה של איזה אופשן היה אחראי לאיזה חלק של ההדגמה, ואנחנו עושים לה סגמנטציה כדי למצוא את נקודות המעבר, סטטיסטית, סטוכסטית, למצוא את נקודות המעבר בין האופציות, לוקחים את הסגמנטים, מקלסטרים אותם לסגמנטים שנראים דומים מבחינת הקונטרול ש... פעל בהם, ועכשיו לכל קלאסטר אנחנו יכולים לאמן, לשפר את המודל של האופשן שלו. והלופ נסגר, כי אנחנו משתמשים באותו קונטרולר, אותו אופשן שלמדנו, בשביל עכשיו to inform, מה המילה בעברית, את הסגמנטציה והקלאסטרינג שלנו, אוקיי? אז יש פה איזה תהליך כזה של bootstrapping של האופשן שלנו. שמתחיל משהו אקראי ולאט לאט מוצא אופשנס יותר ויותר שמסבירים את, שממדלים טוב את הדאטה. כן. אני מחשב בדיוק. עכשיו, ה-Z הוא באמת גדול, נכון? הוא כל סדרת ה-H'ים לגבי כל האפיזודה. אבל ההתפלגות הזאת היא מתפרקת, לא, היא לא מתפרקת למרג'ינלס, אבל כל מה שאכפת לי כאן זה מהמרג'ינלס. הלוג פי מתפרק למרג'ינלס, ולכן כל מה שאכפת לי בתוחלת הזאת זה מהמרג'ינלס. אז כל מה שאני צריך לייצג על ההתפלגות הזאת זה את המרג'ינלס שלה, וזה אפשר לעשות בצורה יעילה. כאשר הסטייט החבוי הוא קטן, אוקיי? אז אנחנו פה מסתמכים מאוד חזק על זה שמספר האופציות שלנו הוא קטן. אוקיי? עוד שאלות? יפה. בואו נראה דוגמה. אז יש לנו פה רובוט בסימולציה שצריך לדחוף את הקובייה האדומה לנקודה הירוקה, וגם לו יש פורנד ובקנד, תלוי איפה הנקודה ביחס לקובייה. ועכשיו אנחנו נדגום 100 trajectories, מאיזשהו טיצ'ר שאימנו בדרך אחרת מקודם, ו... נשים את כולם פה במרחב הזוויות של המפרקים, והצבע הוא כבר אחרי הלמידה שלנו, הקליסטור לשני אופשנס שמסבירים מתי השתמשנו באופשן אחד ומתי באופשן שני, וככה שמנו פה אנוטציה בשביל להראות לכם שיש הפרדה יפה במרחב. לא לינארית, כזו שצריך ללמוד, ואנחנו לומדים אותה בעצם יחד עם זה שאנחנו לומדים את הקונטרול עצמו. ובנוסף, אפשר לראות שאנחנו צריכים פחות דאטה ללמוד את זה, כאשר אנחנו מניחים את המבנה הזה ההיררכי מראש, מאשר אם היינו מנסים ללמוד את כל המבנה הזה ביחד. לא רק זה, גם בעצם האופציות שלנו במקרה הזה יהיו לינאריות. וזה מספיק. מה שאי אפשר היה לעשות אם היינו מנסים ללמוד את הכל ביחד, אין פה הפרדה לינארית, לא היינו יכולים לעשות את זה לינארית, אנחנו צריכים איזה רשת נוירונים והיא צריכה יותר, או איזה מודל אחר יותר מורכב, והוא צריך יותר דאטה. כן. בזמן יש דיסקרטיזציה, כן. ואתה מניח בידיעה של המודל? לא. לא, אני כן מניח שאני יכול... לדגום מהרובוט את הסטייט שלו, זאת אומרת את מצב המפרקים, אבל אני לא יודע כלום על המודל. וגם את הקונטרול שלו, זאת אומרת את הפקודה שניתנה לרובוט. אבל
אני לא מניח ידיעה של המודל של העולם. אוקיי. זה היה מאובזרבציות שבהן אני רואה את מצב המפרקים. עכשיו אני לא רואה את מצב המפרקים. יש לי את התמונה, כמו שראיתם קודם, בדו ממד של הסימולציה הזאת, ומהתמונה, מפיקסלים, אני מנסה לעשות את אותו דבר. עכשיו זה כמובן לא יהיה ליניארי, אני צריך איזה רשת נוירונים, היא יכולה להיות פיד פורוורד ויכולה להיות ריקרנט, RNN, וגם כאן אנחנו רואים יתרון בשני המקרים האלה, בין אם זה פיד פורוורד או ריקרנט, אנחנו בעזרת פחות דוגמאות יכולים ללמוד את הטאסק הזה, אם אנחנו משתמשים בהיררכיה. ולא רק זה, אנחנו יכולים גם בעזרת ולידציה, להשאיר חלק מהדאטה בצד, לעשות עליו ולידציה, ובעזרת זה אנחנו יכולים לגלות כמה באמת אופשנס צריך בשביל הטאסק הזה. אנחנו רואים שהמספר הוא שונה אם אנחנו משתמשים בפיד פורוורד או ב-RNN. RNN יש לו יותר כוח ייצוג לפוליסי, אז מספיק לו שניים, זה שני רג'ימס, זה הפורוורד ובקאנד. הפיד פורוורד לא מספיק לו שני רג'ימס, הוא צריך חמישה. כן. חמישה. ארבע, נכון. תודה. אבל אם לוקחים את המודלים האלה שנלמדו ומפעילים אותם על הרובוט ושואלים, אוקיי, אז כמה ה-success rate באמת של הפוליסי על הרובוט, רואים מתאם. גם שם הפיק יהיה בדיוק באותו מקום. מה שמרמז שאולי באמת יש פה אפשרות לעשות ולידציה, בלי להריץ אחר כך את המודל על הרובוט, רק מתוך ה-log likelihood של הדאטה, של ה-validation. הנה עוד משימה. אז כאן יש לנו מחט כזו שצריך להרים ולהחדיר לרקמה, פנטום, וכאן אנחנו רואים שיש בעצם ארבעה רג'ימס של קונטרול. יש בעצם, לוגית זה מאוד הגיוני, אינטרפרטבילית זה מאוד הגיוני לנו, אנחנו ניגשים למחט, אנחנו אוחזים אותה, מרימים אותה ומכוונים את הזווית, כי הזווית משתנה בזמן הקונטקט, יש שם איזה קונטקט רג'ים מאוד לא, מאוד דיסקרטי, מאוד לא רציף, ואז אנחנו מחדירים את המחט. זה ארבעה רג'ימס, ואלה באמת הקלאסטרים שאנחנו מוצאים, וגם הפוליסי שלנו הוא מצליח לפתור את הטאסק באחוזים גדולים. עוד משימה אחרונה בחלק הזה, בשביל להראות עוד בנפיט של הדבר הזה. אז יש לנו כאן משימה של מיון של המחטים האלה. זה מחט תקין, ישר, יש פה דברים עקומים ולא תקינים. אנחנו רוצים להפריד אותם לשתי ערימות מוויז'ן, כן? זאת אומרת, הוא מרים מחט אחת, מסתכל במצלמה אם היא נראית לא תקינה או לא, ומחליט לפי זה לאן לשים אותה. יש בעצם, לאובזרבציה יש שלושה חלקים. ברשת נוירונים אנחנו שומרים עליהם נפרדים עד השלב האחרון כדי שנוכל להבחין ביניהם. חלק אחד זה האימג' מהמצלמה, חלק אחד זה איזשהו מודול נפרד שאומר לו איזה גרספ לעשות, זה מודול שתכנתנו בנפרד, שמזהה את המחט ואומר איפה לעשות את הגרספ, ומודול אחד, וחלק אחד של האובזרוויישן שהוא הקינמטיקה של הרובוט, ואם אנחנו מסתכלים על כל אחד מארבעת האופשנס שהוא מוצא, אנחנו רואים שכל אחד מהם שם לב לחלק אחר של האובזרבציה בצורה מאוד חזקה. שזה גם הגיוני, ברגע שאני אסביר למה, אם חושבים על זה רגע, וגם נותן לנו המון המון אינטרפרטביליות, להבין מה קורה פה בעצם. כי כשאני ניגש אל המחט, אז אני בעיקר צריך להיות תלוי בפקודה הזאת של המודול החיצוני של הגרספ. אני בעיקר צריך להקשיב לו איזה גרספ הוא אמר לי לעשות. אחר כך כשאני מרים את המחט וצריך להחליט האם זה מחט תקינה או לא, אני משתמש בעיקר בוויז'ן. ובחלק האחרון יש לנו שני אופציות, אחת לבין אחד ואחת לבין השני, וללכת לבין בצורה נכונה, תלוי בקינמטיקה. אוקיי? אז ככה אנחנו מקבלים, לפחות במקרה הזה, אינטרפרטביליות של מה למדנו פה בעצם. כן. אוקיי. אז כן, לא ציירתי את הארכיטקטורה של רשת נוירונים פה. מה שהיא עושה, היא מסתכלת על שלושת החלקים של האובזרבציה, כמו שרשום פה, האימג', הגרספ והקינמטיקה של הרובוט. מעבירה כל אחד בנפרד דרך רשת נוירונים שלא מתערבבות ביניהם, ורק בסוף יש מיקשר לינארי
עם עוד איזה MLP קטן של שמערבב בין בין החלקים. ואז אפשר להסתכל על האקטיבציה בשכבה האחרונה לפני ה-MLP האחרון, ולראות האם אתה מקבל אקטיבציה כתלות באיזה אופשן אתה מבצע כרגע. כן. כן, כמו שרואים פה, יש קלאטרינג, זה שמטושטש זה רק בגלל הצילום, המצלמה יותר טובה מזה, יש קלאטרינג, ויש לנו מודול חיצוני שבעצם עושה את הוויז'ן, זאת אומרת, עושה את ה... לא את ה... סליחה, רק בשביל הגרספינג, בשביל להחליט איפה לעשות גרספינג, יש לנו מודול חיצוני שבעצם מבצע סגמנטציה של המשטח הזה, לאיפה אנחנו רואים אחת ואיפה לא, ובוחר אחד מה... המודול החיצוני הוא בעצם אומר לך, מפריד לך את המחלקים השונים. הוא לא יודע להפריד, אבל הוא יודע לנחש איפה נראה שיש אולי מחת, ואיפה נראה שיש אזור צר שזה לא הרצפה, ולהגיד, תעשה שם גרספ. אבל זה לא המודול שמשמש, זאת אומרת, הוא לא משמש לאחר כך להחלטה, לסורטינג. זה רק בשביל איפה להחליט, איפה לעשות גרספ. אוקיי? אחלה. אז כל זה טוב ויפה, אבל שימו לב שהסטייט שלנו היה פה מאוד דיסקרטי. בסך הכל בחר, הסטייט הפנימי בסך הכל היה לבחור אחד מארבעה רג'ימס, ואנחנו רוצים לעשות יותר מזה. אנחנו רוצים יותר מבנה היררכי. בעצם המבנה היררכי הזה אפשר לחשוב עליו כמבנה של הזיכרון. זאת אומרת, כן, מה זה היררכיה לפחות של שתי רמות? זה אומר שהאופשן שעכשיו בחרנו אותו, אנחנו עכשיו עליו, הוא יושב בזיכרון שלנו ולא משתנה. וזו תכונה של הזיכרון שלנו, שהיא כן, בעצם נתונה לנו ומאולצת לנו מבחוץ, ואנחנו יכולים להשתמש בה. מה שאין למשל ב-RNN, אין מבנה כזה. צריך ללמוד אותו לבד. אם אנחנו באמת חושבים שהוא קיים, צריך ללמוד אותו לבד. אולי אנחנו יכולים לתת עוד רמזים כאלה, עוד מבנים שאנחנו חושבים שיש לזיכרון, שצריכים להיות לזיכרון, ואנחנו יכולים לתכנת אותם מבחוץ ולאלץ אותם מבחוץ, ולתת לקונטרולר להשתמש בהם, הוא לא צריך ללמוד אותם. אז קודם כל אנחנו רוצים יותר רמות. אז יש פה עכשיו זיכרון היררכי כזה, שהוא משתנה בקבועי זמן שונים, כן? ככל ש... אופציה או סקיל הוא יותר היי-לבל, הוא ישתנה לעתים יותר רחוקות, הוא יתפוס משהו יותר ארוך טווח, פחות לוקלי, יש איזו התמחות כזאת של האופציות. אז זה חלק מהמבנה שאנחנו רוצים להוסיף. אבל אז אנחנו נצטרך לזכור סטאק שלם של פרוצדורות שקרו אחת לשנייה, כמו בתוכנה, כן? כמו בתוכנה שמבצעים אותה על מחשב, אז חייבים להחזיק איזשהו סטאק של הפרוצדורות הנוכחיות, כדי שנוכל לחזור אליהם כשהלואו-לבל מסתיים. אנחנו נוסיף גם step counter, קצת כמו program counter בתוכנה. בעצם הרבה ממה שאני הולך להגיד מקבל השראה מתכנות פרוצדורלי, ואנחנו בעצם נשמור בעצמנו step counter לכל פרוצדורה בהיררכיה שלנו, שהוא מתקדם באחד כל פעם שאנחנו קוראים לו, כן? ואנחנו מקדמים אותו. אז מין מבנה כזה שאם באמת מועיל, ה-RNN לא צריך ללמוד אותו, אנחנו מספקים אותו בחינם. הבעיה היא שעכשיו, אז אולי באמת, אולי באמת נראה איך זה קורה, על דוגמה קטנה של חיבור ארוך, כן? אז יש לנו פה ארבעה סרטים, כמו במכונת טורינג, והפעולות שאנחנו יכולים לבצע זה להזיז ראש קורא כותב של אחת המכונות, אנחנו יכולים לכתוב לאחד הסרטים, והאובזרבציה שלנו זה מה שנמצא מתחת לראשים הקוראים כותבים. אז בהתחלה כשאנחנו מתחילים את הריצה שלנו, אני לא יודע אם אתם יכולים לראות בעצם משם, זה לא קטן מדי. בכל אופן, יש רק פרוצדורה אחת, זה השורש של התוכנה שלנו, המיין של התוכנת בקרה שלנו, זה נמצא פה בסטאק עם פרוגרם קאונטר אחד, ואז מה שהוא בוחר לעשות זה לקרוא לסאב פרוצדורה מסוימת שלו, שהוא קורא לסאב פרוצדורה אחרת, והוא בוחר לבצע פעולה בעולם של לכתוב פה את הסכום של שני אלה, ואז הוא בוחר לסיים ולהחזיר את הבקרה למי שקרא לו, אז הוא
עושים לו פופ מהסטאק, כן? וכן הלאה, כן? אז בעצם הפעולות שפה מתאפשרות, הפנימיות, כן? תחשבו על זה כאילו, יש לי סט של פעולות דיסקרטיות פנימיות שאני יכול לבצע, במקרה הזה הם פוש לסטאק ופופ לסטאק, שיש להם סמנטיקה מסוימת שמוגדרת על ידי המנגנון שלנו. והקונטרולר רק צריך לבחור אם הוא רוצה לבצע את הפעולות הפנימיות האלה או לא, ומתי. אנחנו עדיין יכולים ללמוד את הדבר הזה עם אותו exact inference שראיתי מקודם. זאת אומרת, זה שהוספנו עכשיו program counter, עדיין משאיר את הסטייט הפנימי מספיק קטן שאני יכול לעשות בדיוק אותו דבר. זה שיש לי כמה רמות של ההיררכיה, זה קצת יותר טריקי. זה באמת מגדיל אקספוננציאלית את הסטייט הפנימי לפי העומק של ההיררכיה. מה שאפשר לעשות זה ללמוד את ההיררכיה רמה-רמה. זאת אומרת, בכל צעד אני אלמד רק את הרמה הנמוכה ביותר, כשאת הרמה הגבוהה אני עושה לה איזושהי אבסטרקטיזציה כזאת, ואז אני אשתמש במה שלמדתי עבור הרמה הנמוכה בשביל לפענח את ה-latent, כן, את ה-latent, את הבקרה החבויה ברמה אחת יותר גבוהה ממה שאני רואה, ואני אשתמש בזה כקלט לשלב הבא. כן, וככה אני אלמד צעד צעד. זה עובד לפעמים, זה עבד במקרה הזה, בואו נראה קצת דוגמאות. זה לא יעבוד באופן כללי, כי אם אני עושה איזושהי טעות מוקדמת, אני לא אוכל להתאושש ממנה כשאני לומד ככה רמה רמה, ולא תמיד יש לי את כל האינפורמציה שאני צריך. אבל זה כן עבד לטאסק שהוגדר שנה לפנינו על ידי מאמר אחר, שעשה איזה אינפרנס מאוד מסובך. גם לא שחררו קוד, אז אין שום דרך להשוות אליהם, רק המספרים שהם פרסמו. הטאסק פה הוא לבנות את הריבוע הזה, על ידי הליכה בגריד וורלד הזה ובנייה של בלוקים. אנחנו צריכים חצי מכמות הדאטה, ההדגמות שהם צריכים, בשביל להגיע לביצועים כמעט מושלמים. בטאסק של אדישן שאמרתי קודם, אז כאן אנחנו רואים את ההכללה שדיברנו עליה קודם, לאקסטרפולציה, לרג'ים שלא ראינו בדאטה. בדאטה אנחנו רואים רק הדגמות של עד 10 ספרות, ואנחנו מצליחים ללמוד קונטרולר הרבה יותר מדויק, בעזרת הדיסקרטיזציה הזאת שאנחנו עושים, שמכליל עד ל-1,000 ספרות, בלי אף טעות. ואפילו קצת יותר מזה. אז עד כאן inference מדויק, כן? עכשיו אנחנו נרצה לראות מצבים שבהם הוא לא מספיק לנו. אז הנה למשל task רובוטי, שבו מה שצריך לעשות זה לפנות את הכלים האלה לפיילה הזאת. לפעמים יש מילים בעברית שאין אותם באנגלית, אני לא יודע איך הייתי אומר באנגלית. ואנחנו רואים כאן את ההיררכיה, שבעצם שולטת בבקר הזה. אם אני יודע את המבנה ההיררכי בזמן ההדגמה, אני בתור המורה, אני יכול לספק את המבנה הזה ללומד, וזה מאוד מאוד מקל על הלמידה. אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לעבור מה-exact inference שלנו למצבים שבהם inference הוא קשה, אולי דבר אחד ששווה לנסות קודם כל, זה אולי אני לא צריך לעשות inference בכלל. אולי אני יכול שהמורה פשוט ייתן את המבנה החבוי, או עכשיו כבר לא חבוי, וברגע שאני רואה אותו, החיים מאוד קלים. כי אני יכול לפרק את הבעיה שלי לסקילס שכל אחד מהם הוא מאוד פשוט. וזה יהיה המבנה של הסקילס שלי עכשיו. אז קודם כל, אני יכול להמיס הרבה מאוד על הדבר הזה, תלוי כמה המורה שלי מוכן לסבול, שאני מאמיס עליו אנוטציה. אבל אני יכול באנוטציה הזאת להכניס הרבה מאוד מבנה. והמבנה שאני רוצה להכניס, ובהשראה של תכנות פרוצדורלי. אני רוצה לחשוב על הפרוצדורות האלה, על הסקילס האלה, כפרוצדורות שקוראות אחת לשנייה, וכמו פרוצדורות, הם יעבירו אחת לשנייה ארגומנטים, ואולי הם גם יחזירו לקורא שלהם איזשהו return value, אוקיי? זה מוסיף לי המון המון כוח לייצוג שלי, שהוא כזה מבנה ששוב מנוהל מבחוץ, אבל אני יכול ללמוד להשתמש בו. הבעיה שזה כמובן מגדיל את המרחב החבוי שלי, הדרך הראשונה שאנחנו רוצים לנסות להתמודד עם זה, זה אם המורה מכיר את כל המנגנון הזה, ומסוגל לעשות אנוטציה שמספקת את כל האינפורמציה הזאת. כל האינפורמציה בין כל החצים הייתם נכנסים? בדיוק.
אז עכשיו בזמן הקונטרול שלי, שהמורה מבצע, בזמן ההדגמה, אני אגיד כל פרוצדורה שקורית, לאיזה תת פרוצדורה היא קורית ואיזה ארגומנט היא מעבירה. וכשהפרוצדורה חוזרת, איזה return value היא מחזירה. וזה נותן לי בעצם, לכל סקיל, זה נותן לי את הקלט והפלט של כל צעד שלו. מה הקלט? הקלט זה הארגומנט שהוא קיבל מהקורא, ממי שקרא לו. זה הקאונטר, סטפ קאונטר, כמו שאמרנו קודם, שאנחנו מנהלים עבורו. עבור הסאבסקיל הקודם שהוא קרא לו, שחזר כרגע, אני מקבל מי זה היה, אני מקבל מה ה-return value שהוא החזיר, וזה הקלט שלי. כן? כאן יכול להיות הרבה מאוד מידע. ומה שאני צריך להחליט, מה שהפלט של הסקיל, זה לאיזה סאבסקיל לקרוא, או אולי אני מבצע פעולה אלמנטרית על הרובוט, או שאני מסיים ומחזיר את הבקרה למי שקרא לסקיל הזה. וגם אני אייצר ארגומנט עבור הסאבסקיל שלי, או עבור האקשן, חלק מהאקשנס מקבלים ארגומנט, כמו שאמרתי, לפעמים רציף. או אם אני מבצע טרמינשן, אז אני אחליט מה ה-return value שאני מחזיר למי שקרא לי. אוקיי? עכשיו יש לי פונקציה, אוקיי? ואם אני רואה את הקלט והפלט שלה, אני יכול ללמוד אותה עם supervised learning, ויש לי פונקציה כזאת לכל סקיל בהיררכיה, ואם אני עכשיו מקבל אנוטציה מלאה של ההדגמה שלי, זה מפרק לחלוטין את הבעיה לכל אחד מהסקילז האלה, אני יכול ללמוד כל אחד מהסקילז האלה בנפרד, כפונקציה, ולהרכיב אותם ביחד לקונטרולר היררכי. וזה מה שעשינו, מה שיפה זה שאפשר לפרק את זה לסקילז מאוד מאוד פשוטים שאפשר ללמוד ממעט מאוד דאטה. לא רשמתי את זה בשום מקום, אז אני אגיד בעל פה, שבעצם כל הדוגמאות שראיתם פה, עכשיו הרובוט הזה מבצע, מסדר את הכוסות השבירות האלה בפירמידה. לא שברנו אף כוס. הן לא באמת שבירות, הן רק נראות שבירות. אז למדנו את זה מחמש הדגמות. וגם את המשימות שראיתם קודם עם הכלים, למדנו כל אחת מחמש הדגמות. שזה פשוט מספר מגוחך של הדגמות, יחסית לדרכים אחרות ללמוד, מסופרוויז'ן שהוא פחות חזק, שדורש אלפי ומיליוני הדגמות. והנוטציות הן נעשו לא לגמרי ידנית, למרות שבכמות כזאת יכולנו לעשות ידנית, אבל אנחנו רצינו לעשות הרבה ניסויים, לא רצינו לעשות רק ניסוי אחד עם חמש, אז לכן נעזרנו בקוד פייתון שתכנתנו, שבעצם רושם את כל הנוטציות, מלבד אלה שבאמת צריך התערבות אנושית בשבילם, ואלה הסקילז היותר פיזיים, שבהם צריך באמת להביא את הרובוט למקום הנכון. אז לא היה לנו מורה מתוכנת שיודע לעשות את זה, השארנו לבן אדם רק את החלק הזה לעשות, כל השאר תכנתנו, בשביל שנוכל לעבוד בסקייל. אבל במציאות כמובן שעם מספר כזה של דוגמאות אפשר ידנית לבצע את האנוטציה. יש פה שאלה של כמה באמת, כשהמשימות נהיות יותר מורכבות, כמה באמת האנוטציה הזאת חוסכת. אם יש לנו אלגוריתמים טובים לאינפרנס, האם אנחנו באמת צריכים את האנוטציות האלה, שהן בסופו של דבר לא פשוטות לתת, וכמה הן חוסכות? שאלה פתוחה. אז יפה, אז זאת השאלה הבאה. האם יש לנו איזו דרך יותר כללית לעזור עם פייתון למגוון של טאסקים, בצורה שהיא יותר טאסק אינדיפנדנט, לעזור לתת את האנוטציות, ואז זה אולי מקל על ה-burden, על ה-supervision burden הזה, בלתת את האנוטציות. כן. יש לך חמש הדגמות, ויש לך שם עשרה חצים, נכון? כן, יש כאן מבנה, הפירוק שלנו בעצם מכניס המון מבנה לעניין, והאינדקס של הקוס, בעצם המיקום של הקוס תלוי לינארית באינדקס שלה, אנחנו בונים על זה. אז כאשר יש לך מודל לינארי של איפה הקוס צריכה להיות כפונקציה שלה, של האינדקס שלה, אתה יכול ללמוד אותו ממעט מאוד הדגמות. כן, אז נכנס פה המון ידע מוקדם של המורה לגבי איך יכול להיראות קונטרולר כזה, למורה צריך להיות במקרה הזה קונטרולר היררכי מאוד, מאוד, מאוד אקספליסיטי. בדרך כלל היינו רוצים בהדגמות כאלה ידע אימפליסיטי על איך לתת, איך נראה הקונטרול. הקלאס הוא במקומות שונים, יש פרמטר.
הסקיל ש... נכון. אז הסקיל שבוחר איפה לשים את הקוס מקבל ארגומנט שאומר מה האינדקס של הקוס. שים לי קוס במקום מספר 3, אוקיי? עכשיו, הוא רואה בכמה פעמים שהמיקום היה, הציר הזה של המיקום היה תלוי לינארית באינדקס שהוא קיבל כארגומנט. הוא רואה את הארגומנט בזמן הדמוסטריישן, הוא רואה את המיקום בזמן הדמוסטריישן, הוא לומד את התלות הלינארית הזאת ויודע להכליל. הוא יודע להכליל גם לגבהים של פירמידות שלא ראינו, גדולים יותר ממה שראינו. זאת אומרת, להוסיף פה קוס במיקום שאפילו לא ראינו. כן, אני לא חייב להניח את זה, אני יכול לתת לו מודל יותר מורכב ושיגלה לבד, אבל אז צריך יותר הדגמות. כן. אז היינו צריכים הדגמות של הקוס הזאת, והיינו צריכים... כן, אז קודם כל אתה צריך משהו בקלט שלך שיגיד לך מה הסוג, או ויז'ן, או מישהו שכבר פרסר את זה ויודע להגיד לך מה הסוג. ואז אתה צריך לראות כמה הדגמות של זה בשביל ללמוד איך להתמודד עם זה. ואז בעיקרון אפשר להתמודד עם זה. אז אתה, הפריורית אין סיבה שתדע להכליל, זאת אומרת... אז יש לך מודל מאוד חזק של איך נראה עולם הכוסות, ואנחנו פה, אנחנו מודל פרי. אז אפשר ללמוד מודל כזה, צריך המון ניסיון שצברת במשך שנים של שבירת כוסות פלסטיק בתור ילד, אבל אנחנו לא עושים את זה, כן. סדר גודל אחר של בעיה. כן. יש סקיל שמקבל כקלט מה האינדקס של הקוס ובאיזה גובה אנחנו עכשיו, איזה שכבה אנחנו בונים עכשיו. יש משהו שמתכנן פירמידה? כן, אז הפירוק ההיררכי פה נראה ככה, יש לנו בני פירמידה שקורא לבני שכבה, שקורא להנח קוס, אוקיי? והוא נותן, הוא אומר לקוס באיזה שכבה היא. אוקיי, מצוין. אז טוב, אני רואה שמאוד אהבנו את ה-Strong Supervision הזה, אבל, והוא מאוד מבטיח מבחינתי, אם אנחנו יודעים לתת אותו בצורה כללית, אבל אנחנו רוצים בלי, נכון? זה ההייפ היום, זה מה שסקסי, לנסות בלי ה-Strong Supervision הזה. הבעיה היא שהסטייט הפנימי פה הוא מאוד מאוד גדול, בא ממרחב גדול, אנחנו... לא נוכל לעשות exact inference פה, בואו ננסה לעשות משהו אחר, inference מקורב. variational inference. אז אני לא יודע עד כמה אנשים פה מכירים, אני מניח שחלק מכירים. אבל אנחנו יכולים, מה שvariational inference עושה, זה בעצם מוצא proxy ללוג likelihood שאותו אנחנו רוצים למקסם, וזה lower bound, נקרא evidence lower bound, שבו יש לנו... התפלגות אחרת שהיא הפוסטיריור, מייצגים בצורה אקספליסיטית את הפוסטיריור על המבנה החבוי, ולומדים את זה, במקרה הזה כרשת נוירונים, עם פרמטר אחר, שלא קשור לפרמטר של הגנרטור, זה האג'נט שלנו. אז זה נקרא inference network וgenerator network, ואנחנו לומדים את שניהם ביחד מתוך האובג'קטיב הזה. לא אכנס לכל ההצדקות, אבל אינטואיטיבית, ה-inference network הוא עושה לנו מה שנקרא imputation, משלים את המבנה החבוי ומאפשר ללמוד בצורה ישירה את הקונטרולר כאילו שהיינו רואים את המבנה, אוקיי? אז אנחנו מגרילים ערכים של מבנה פנימי, כן, של ה-call stack לצורך העניין, של הפרוצדורות. אנחנו מגרילים את זה בעזרת ה-inference network, ואז אנחנו יודעים לעשות אופטימיזציה לקונטרולר, והם מובילים אחד את השני.
אני חושב שזמננו מתקצר, אז אולי אני רק בקצרה, ככה נראות את הרשתות נוירונים של, של שתי הרשתות האלה. אני אולי רק נדלג על כל מיני שיקולים טכניים מעניינים שקורים פה. זה עובד לפעמים. כאן רק בקצרה אנחנו מתחילים עם הדגמות שהן עם הנוטציה, ובאיזשהו שלב אנחנו מוסיפים פנימה מסה הרבה יותר גדולה של הדגמות שהן בלי הנוטציה. במשימה הזאת של ללמוד לשלוט במעלית מתוך ספרות אמניסט. ואנחנו רואים שברגע שאנחנו מוסיפים מסה של הדגמות בלי הנוטציה, זה מאפשר לנו להכליל מה שלא יכולנו קודם ממספר מאוד קטן של הדגמות עם הנוטציה, ומשיגים ביצועים טובים. בכל אופן נראה שאין לנו זמן לדבר על מולטיטאסק, זה מאוד חבל. אשמח לדבר על זה אופליין עם מי שרוצה, אני חושב שזה מעניין. יש לנו פה גם איזו תובנה חדשה של תועלת חדשה שצומחת מהיררכיה, שלדעתי לא הייתה ידועה קודם. ויש לנו גם איזושהי מערכת שאנחנו עובדים עליה של איך לבצע בעצם את הלמידה הזאת. נסכם, אז הראינו פה, באמת דיברנו על התועלות להניח מבנה היררכי של הלומד בקונטרול, ונראה שאנחנו גם, זה קצת איך שאנשים חושבים, ונראה שזה באמת, קונטרול היררכי הוא פשוט נמצא בהרבה משימות שאכפת לנו מהם. אז באמת prior knowledge טוב להניח על הבעיה, ונראה שהרבה מהתועלות קשורות לאיזו שאלה כשהיא קצת חמקמקה, ואני חושב ששווה לחשוב עליה עוד, של כאשר יש לי שתי משימות, מתי שווה ללמוד אותם יחד, ומתי שווה ללמוד אותם לחוד? אני חושב שזו שאלה מרכזית שעוברת כחוט השני מהרבה דברים שאמרתי פה, ואני לא מכיר תשובה טובה. אז זה משהו שאנחנו הולכים לחשוב עליו. ואני מודה לכל השותפים שלי, ותודה לכם שהזמנתם אותי. שאלות? השאלה היא מעבר לבחינה האמפירית של האם ההיררכיה עוזרת לנו או לא, האם יש איזושהי דרך לענות על השאלה הזאת אפריורית מניסוח הבעיה, מניסוח הטאסק? שאלה טובה, אני לא יודע. אני חושב שזה קצת קשור לדבר האחרון שאמרתי, של לשאול האם יש רג'ימס שונים בבעיה שחלקם הם רלוונטיים אחד לשני ושווה ללמוד אותם ביחד, וחלקם לא רלוונטיים ושווה ללמוד אותם בנפרד. אני חושב שזה מה שמאפיין מקרים שבהם היררכיה עוזרת. לא שאני יודע לגלות את התכונה הזאת, אבל בואו נתחיל מלמדוד אותה, גם את זה לא יודעים. אז יש מה לחשוב על זה בהחלט. כן. זה מערכת שאנחנו בונים. מה? זה שרת שיושב בקלאוד ומנהל לך בעצם את המולטיטאסק לרנינג, שלא הגעתי כל כך לדבר עליו, של כן, שומר על הסקילס שיכולים להיות רלוונטיים לעוד טאסקים שאני אלמד בעתיד, ומאפשר לי ללמוד אותם בעזרת סקילס שכבר למדתי. בעצם נותן לי את הטרנספר של סקילס מטאסקים שכבר למדתי לטאסקים חדשים. והוא מנהל את כל מה שצריך לנהל שם, שזה לא מעט. אז כמעט, זאת אומרת, הקוד נמצא בגיטאב. זה נורמלי פה? אוקיי. קליפורניה, כששומעים את זה, אז חושבים שזה רעידת אדמה, אבל אוקיי. אז כן, הקוד נמצא בגיטאב, ואפשר בעיקרון להשתמש בזה. או לא יהיה לנו שרת כזה שבאמת פתוח לציבור, אבל זאת התוכנית. עוד שאלות?